מדי שנה בחג החנוכה נערכת בשכבת י' בבית ירח תחרות ציורי קיר בין הכיתות. הפרויקט כולו בנוי על הנושא החזון הבית ספרי. כל כיתה צריכה לצייר ציור על קיר כיתתה ולהציג את הנושא בפני צוות השופטים. זה היה ב-2015 בבית 4 כיתת מצטיינים, ואנחנו התבקשנו בשיעור שלח. מה זה שלח? שיעור לא חשוב, עזבו. מי ששר ומנגן כף עמך, מי ששר ומנגן כף עמך. מבודדים מהשכבה, עמוק בתוך השיעורים של הכיתה. במקום השלישי עם 366 נקודות כיתה ב' 8. במקום השני בקרב צמוד מאוד עם 376 נקודות ב' 3. במקום הראשון עם 391 נקודות ב' 4.